העסק שלי הכניס החודש 3,273 שקלים עוד לפני שבכלל הזזתי את העכבר. בכל תחום יש לנו מחירה ישירה ויש לנו מחירה שהיא חוזרת. אם זה מתווך שיכול להציע שירות של ניהול נכסים, אם זה גנן שיכול להציע שירות שהוא עונתי, כלומר לפני כל עונה הוא מגיע ומטפח את הגינה, זה יכול להיות גם יזם שבונה בניין ובמקום למכור את כל הדירות הוא משאיר לעצמו דירה אחת והוא בעצם מזכיר אותה כל חודש. וככה הוא יודע שהוא מתחיל את החודש מסכום מסוים עוד לפני שהוא בכלל הגיע למחירות ישירות, התחיל לחזור ללידים, התחיל להתעסק בעניינים שלו, הוא יודע שכל חודש נכנס לו 3,000, 4,000, 5,000 שקל, שזה כבר מבורך והדבר הזה רק הולך וגודל עם הזמן. חשוב לציין, אני באופן אישי מעדיף תשלום שהוא חודשי ולא תשלום שנתי. למה זה טוב? שני סיבות. קודם כל, אני מאוד אוהב לראות את התזרים החודשי, אני מאוד אוהב לראות שכל חודש נכנס איזשהו סכום שהוא קבוע. דבר שני, כאשר אני מגיע לבנק ורוצה בעצם לרכוש משרד לעסק, או אני רוצה לקחת הלוואה להגדלת העסק, או כל דבר כזה או אחר, יש לי יתרון מול הבנק. ברגע שהבנק רואה שכל חודש נכנס סכום של כסף, שהוא קבוע והוא חוזר, הוא שואל אותי מה זה הסכום הזה. אני אומר לו שיש לי לקוחות שהם מנויים, זה יכול להיות 5,000 שקל, 10,000 שקל בחודש, מעבר למחירות הישירות, כבר יש לי כוח מול הבנקים לכל הגדלה שאני רוצה לעשות בעסק.